יש בפורים דבר שלא מצאנו באף חג. כל החגים נחוגים לכלל ישראל באותו יום. אפילו בחוץ לארץ. כשיש יום טוב שני של גלויות, זה רק כי אנחנו לא בטוחים מתי זה יוצא, אז חוגגים יומיים בשביל בטוח שנחגוג ביחד עם תושבי ארץ ישראל. פסח שני הוא פסח של בדיעבד. מי שלא הספיק ולא הצליח לחגוג, אז שלא יהיה מנותק מהחג לגמרי, מייצרים לו עוד חג. אבל בעצם הרצון הוא שכולם יחגגו יחד. ובפורים זה הפעם היחידה שבאים ואומרים, לא, פעמיים, שני ימים. אז ראיתי הסבר מעניין שבפורים משתכרים, אז עלולים לא ללמוד תורה. אז כשבו הוא סידר שיהיה יומיים. כשאלה משתכרים אלה לומדים, כשאלה משתכרים אלה לומדים, אז יהיה בסדר. אבל אני רוצה להציע הסבר נוסף שהוא נובע מתוך המגילה. איך באמת נוצר היום השני. היום הראשון, המלך נותן ציווי, כל היהודים קמים ומקים באויביהם. ואז הוא אומר לאסתר, כך וכך נעשה, מה עוד את רוצה? אז היא אומרת לו, אני רוצה עוד יום להקות את האויבים בשושן המירה. והיא מקבלת את היום הזה. אבל יש פער אדיר בין היום הראשון ליום השני. זה לא רק עניין של הספק. כן, לא הספקנו את כולם, אז תן לנו עוד יום. יש פה משהו אחר לגמרי. ביום הראשון, היהודים מקים את מי שקם להקות אותם. זה בעצם מלחמת מגן. זו התגוננות. ביום השני, אף אחד כבר לא קם להקות אותנו. הצו מלכותי רק ליום אחד. קמים היהודים מיוזמתם, מלחמת התקפה, יוזמים מלחמה, והולכים להקות באויבים. בעצם י' וי' ו' הם שני ימים שונים לגמרי. בי' אדם מודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא הציל אותנו. בתתווה הוא מודה לקדוש ברוך הוא על זה שיש לנו כוח ללכת ולחסל את הרוע מן העולם. למגר את, אפילו כשהוא לא תוקף אותי. יש לי כוח ללכת ולהקות בו. אבל מתי זה? רק בערים מוקפות חומה מזמן? מפתיע. לא אחשוורוש, אלא יהושע בן נון. כלומר, הכוח של כיבוש ארץ ישראל, הישיבה בארץ ישראל, היא מה שמעניקה כוחות, לא רק להתגונן, אלא לצאת החוצה ולתקוף. לא כל הממשלות מבינות את זה. מתי שהוא יבינו את זה? כנראה כשרוב ישראל יהיו בארץ ישראל, אז ייפול הסימון שאתה לא צריך להיות עסוק כל הזמן בלהגן, אלא אתה יכול גם לתקוף, וכך למגיר את האויב. אבל צריך לדעת, פורים של ירושלמים הוא פורים שאומר, לא רק הגנה, גם התקפה. אפשר גם לצאת החוצה מול הרוע, ולחלות אותו ולמגיר אותו, גם פיזי וגם רוחני, בכל האירועים. יש לרב סולובייצ'יק הערה יפיפייה על הלימוד לקריאת מגילה. אנחנו קוראים מגילה פעמיים, בלילה וביום, כשהיום זה המקרא דווקא היותר מרכזית. משום מה, הרבה אנשים מפספסים את זה, אבל יש מצווה לקרוא גם בלילה וגם ביום. מה המקור לזה? שתי פסוקים מביאה הגמרא. הפסוק הראשון, יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי, תהילה לאל חיי. ביום חסד, בלילה שירה, זה נהדר. הפסוק השני שגמרא מביאה, אלוהי, אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. זה פסוק מאוד מאוד קשה, של צער. אז מה בעצם קורה בפורים? צער או שמחה? ברב סולובייצ'יק זה ברור לחלוטין שבפורים יש את שני העניינים. יש עניין שאדם נמצא במצוקה, ואל השם הוא קורא, הוא פונה, הוא מבקש, הוא מתחנן, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. ככה היה גם בפורים. שלושה ימים, צום, בכי, מספד, תשועה. ויש גם מציאות של שמחה, של ראיית יד השם בעולם, של התמלאות ביטחון, ולשמוח, ולהודים את האורה ושמחה וששון ועיקר, והודעה לקדוש ברוך הוא על כל החסדים שהוא עושה איתנו. ואני עושה לבד שקשה מאוד באותו יום, לחיות בשתי תחושות כאלה, ולכן חכמים הצמידו לנו את תענית אסתר. תענית אסתר זה יום של תפילה, יום של בקשה, יום של תחנון. פורים זה יום של הודעה ויום של שמחה. אני לא זוכר כרגע את שמו, אבל מביאים בשם אחד האדמו"רים, שפנה אליו איזה חסיד עם בעיה קשה, וביקש ברכה. אז הוא אמר לו, תקשיב, לך לכפר פלוני, תחפש את היהודי הזה והזה, אל תעזוב אותו עד שיברך אותך, אל תוותר לו. טוב, הוא הולך לאותו כפר, מחפש את אותו אדם, עד שנזכרו שזה שיקור אחד, שזהו. אז הוא בלב אמר, טוב, הוא בטח עושה את עצמו שיקור. הגיע לאותו בית מרזח, ורואה, לא, תשמע, בן אדם הזה, כל פעם בא, מבקש יין, שותה, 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 משתקר לגמרי, נשכב, יושן, מתעורר, עוד יין.
חוזר חלילה. טוב, איך הוא ידבר איתו? כל הזמן מסתול. אז הוא אמר לזה שמביא לו תהנות, כמה הוא משלם לך? אני אשלם לך כפול, תן לי היום להביא לו את היין. טוב, בא עם היין, הוא מחכה להשליח הרגיל, לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע, לאט הוא מתפכח קצת. אז הוא אומר, יין, יין, תביא לי יין, אולי אני אביא לך יין. אבל קודם, תברך אותי. לא, תעזור, מה תברך? לא, אני לא מבטר שתברך אותי. אבל אני לא תקבל יין. טוב, מה אתה רוצה? ברך אותו. ברך אותו, נתן לו את היין, נסע. בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, תסביר לי, מה עשה הדבר הזה? אז הוא אומר לו, תראה, יהודי הזה לא היה בדיוק היהודי הכי צדיק והכי ישר. והוא הלך ועבד, בדרכים ישרות יותר וישרות פחות, הרוויח המון כסף. הוא אסף הרבה שנים, הרבה כסף, והחלום שלו היה לחזור הביתה, לקנות דירה מפוארת, לקנות את הכל, לחיות בחיי של פאר והדר. והנה בדרך הוא שומע קולות של צעקה. מתברר שהפריץ המקומי תפס משפחה יהודית, לא שילמו חובות, לא זה, הוא רוצה להרוג את כולם. אז הוא שאל כמה הם חייבים, הוא אומר לו, אז זה סכום, טוב כמה? אמרו לו, את הסכום הוא החביר, זה כל הסכום שיש לו. והוא החליט שהוא לא משאיר ככה משפחה יהודית, למרות שהוא לא מכיר אותם, לקח את כל מה שהוא עמל עליו שנים, ויתר על כל החלומות שלו, נתן להם את הכסף והלך. בשמיים נהיה רעש עצום. אמרו ככה, מסירות נפש כזאת, היהודי הזה, כל מה שהוא יברך יתקיים. אחרי זה אמרו, רגע, אז הוא יהפוך את העולם. כל מה שברך יתקיים, אז אמרו שיש שיקור. דאגו שיש שיקור, כל הזמן משתכר. ואז אמרו, אתה צריך לתפוס אותו ברגע של פיקחות ולקבל. זה פורים. פורים זה יום שמה שאדם מבקש הוא יכול לקבל. יום הכיפורים, במילה הזאת, הכפורים. יום כיפור זה כמו פורים. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, זה ההזדמנות שלנו. כל מה שביקשנו כל השנה, עוד. לבקש, לבקש, לבקש לפני מלכו של עולם. על כל מה שרוצים באמת מעומק הלב. אבל אם נבקש נקבל, אז מה עשו? תשתו, תשתו. אז המחמירים שותים בלילה, שזה בכלל לא מצווה לפי ההלכה, מקבלים הנגאובר לכל היום, ואם יש מזל, אז מגרדים את עצמם מהמיטה לקריאת מגילה בצהריים, וקצת לדחוף משהו לפה סעודת פורים, ומתמוטטים שוב. אבל מישהו בר דעת, אז את הלילה הוא ממצא בתפילה, ובתחנון, ובבקשה. וביום הוא מקיים את המצוות, גם תפילה, וגם לגם, מזו מזה אני תנחתך, כי זה יום עוצמתי, יום עם כוחות. יש לנו כמה מצוות שהן בפורים. אחת מהן לפני פורים זכר למחצית השקל. את הכסף הזה לא להתבלבל, לא נותנים לצדקה. הם נותנים כמו שמחצית השקל הלכה למקדש, זכר למחצית השקל הולך לזכר למקדש. מקומות של תורה, של תפילה, זה הייעוד, בית כנסת או בית מדרש, או ישיבה או כולל, אלה המקומות שהכספים האלה מיועדים להם. שאל אותי יהודי, הוא רואה שיש להם ביישוב חוג תהילים, שהולך מאוד טוב וסוחף הרבה ילדים. אפשר לתת? כן, אפשר. תהילים לילדים זה גם זכר למצחים, מחצית השקל, בהחלט אפשר לעשות דברים כאלה, פרויקטים כאלה. כמה זה השנה? השנה זה 22 שקלים. 22. עכשיו, למי נותנים זכר למחצית השקל? מעיקר הדין, גילי 10 ומעלה. אנחנו משתדלים לתת מגילי 13, כי נאמר שם לחפר על נפשותיכם, לבנות מגילי 12, כמובן שמי שעושה את זה שיגיד בלי נדר. יש גם שיטה לתת לכל מי שנולד מהרגע שהוא נולד, מי שרוצה להחמיר תבוא לברכה, אבל להגיד בלי נדר, שלא עם זה בעיות. מי שקשה לו, יכול לתת לעצמו 22 שקלים, המחיר של 10 גרם כסף טהור, ולבני הבית ללכת בשיטת הרמה, שנותנים מטבע מקומי של חצי שקל, וכך חלק גדול מהאשכנזים עושים, פעם בשביל להרגיש יותר טוב, ונותנים מטבע של דולר, כן? חצי דולר, היום חצי דולר וחצי שקל, לא כזה הפרש גדול. יש שיטה, שגם אותה מזכיר הרימה, מכיוון שכתוב בפרשה שלוש פעמים תרומה, לתת שלושה חצאים, טוב, אז יצא שקל וחצי, אז פה מן הראוי קצת, מי שיכול להרשות לעצמו להוסיף, אם קשה לו, שהוא ייתן, הוא ואשתו סכום מלא, ולילדים את השקל וחצי, שוב, אני אומר, מעיקר הדין אשכנזים, יכולים להסתפק בחצי שקל או בשקל וחצי, לכל אחד. זה זכר למחצית השקל. חוץ מזה יש מתנות לאביונים. מתנות לאביונים, עוד פעם, את זה בדיוק הפוך. אי אפשר לתת לבית כנסת, או לישיבה, או משהו כזה. זה צריך ללכת לאביונים, לעניים. וכאן צריך לשים לב טוב. גבאים עושים את זה, נכון? תלוי איזה גבאים. צריך לשים לב טוב טוב לדבר הזה. מה שהולך לאביונים, חייב ללכת לסעודת החג.
זה נכון שהאביון לא חייב לאכול עם זה סעודת החג. אבל אם אוספים עכשיו כסף לתרופות, זה לא טוב. כאילו, זה טוב מאוד, אבל זה לא מתנות לאביונים. אם אוספים עכשיו, אדם ילווה לחבר שלו כסף, לחבר אין איך להחזיר. הוא יודע שהוא עני אמיתי. הוא רוצה עכשיו כספים שהוא אוסף, לקזז לחבר שלו מהחוב. אי אפשר. במתנות לאביונים צריך שהאביון יקבל את הכסף שהוא מסוגל לקנות עם זה צורכי החג. עכשיו, יכול להיות שהוא לא רוצה לעשות סעודת פורים, או שכבר יש לו, אז זה לא משנה. אבל הכסף הזה הוא כסף ייעודי לזה, העני יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אבל אתה צריך לאפשר לו לקנות עם הכסף הזה אוכל לפורים. ולכן צריך לשים לב עוד דבר. מי שגר בירושלים, פורים שלו זה בתת-וב. הוא לא יכול לתת לעני שחוגג ביודלת. הוא חייב לתת לעני שחוגג בתת-וב, חוץ מיוצא דופן אחד. אם ביודלת הוא ייתן לעני שגר ביודלת. זה אפשר. שוב, ירושלמי יכול לתת מתנת לאביונים ביודלת, אבל לא לבן ירושלים, אלא רק לבן יודלת. הפוך זה לא עובד. כלומר, מישהו בן יודלת לא יכול לתת משלוח בתת-וב לבן תת-וב, או ביודלת לבן תת-וב. זהו לא יצא דחובה, לא מתנות לאביונים ולא משלוח מנות. אבל יהודי שהוא בן תת-וב, ירושלמי, יכול לתת לבן יודלת ביודלת. אם הוא ייתן לבן יודלת בתת-וב, הוא לא יצא דחובה. יכול לתת לבן יודלת ביודלת, או לבן תת-וב בתת-וב. גם לגבי משלוח מנות, וגם לגבי מתנות לאביונים. כמה זה מתנות לאביונים? בעיקר הדין זה אפילו מעט. אבל כתוב להשתדל שיהיה בזה כדי סעודה. כמה זה סעודה היום? אפשר להגיד שתי פרוסות לחם. שתיים מנה פלאפל, משהו כזה. 10 שקלים, בערך. זה פחות או יותר סכום. שתי מתנות לשני אביונים. כן? אז צריך להיות סעודה לזה, סעודה לזה, אז 10 לפה ו10 לפה. אני חושב, 10 זה מי שקשה לו יכול גם פחות. אבל לכתחילה, שיהיה פה איזו סעודה מכובדת. 10 שקלים לזה, 10 שקלים לזה. כמובן, מי שרוצה להוסיף, הרמב"ם תמיד אומר, שעיקר ההוצאות של החג, זה אפילו בחגים דאורייתא, הוא כותב, צריך להיות על העניים. אז ודאי שפה כדאי להשתדל, לפני שמגזימים ומשלוחי מנות, לתת לעניים. צריך להעיר הערה חשובה. מתנות לאביונים ומשלוח מנות, גם הילדים בני החינוך צריכים לתת. ולכן אם יש ילד שהוא בן חינוך, צריך לתת בשמו מתנות לאביונים. וצריך להגיד לו, אבא נתן בשבילך מתנות לאביונים. אם הוא ילד בן חינוך, מכל מאות המשלוחים ששלוחים בבית, או עשרות המשלוחים, צריך לקחת משלוח אחד, להגיד לו, ידידי היקר, זה שלך, ואתה תשלח את זה למי שאתה רוצה, או בוא תשלח את זה לשכנים ממול. אבל צריך להגיד לו, זה המשלוח שלך, בזה אתה מקיים את המצווה. הוא בן חינוך. בטח ובטח אם הוא כבר בר מצווה, אז הוא ממש מחויב. זה שהוא עכשיו סמוך על שולחן ההורים זה בסדר, אבל צריך לתת בשבילו גם מתנות לאביונים וגם משלוח מנות. הרבה ילדים נמצאים בישיבות בי"ד, ואז באים הביתה בט"ו. אז צריך לשים לב שהם צריכים עוד פעם לתת מתנות לאביונים ומשלוח מנות. לא מספיק להם פעם אחת. טוב. אז אמרנו משלוח מנות, מתנות לאביונים, משתה. במשתה יש דיון, אם צריך בשר, לא צריך בשר, צריך לחם, לא צריך לחם. מעיקר הדין, עדיף לכתחילה, תודה רבה. גם בשר וגם לחם, מעיקר הדין, אפשר גם לי. המצווה הבאה, מקרא מגילה. מקרא מגילה, חייבים לשמוע את המגילה כולה, בשלמותה, בלילה וביום, אבל אדם הגיע מאוחר לבית הכנסת, או היה צריך לצאת דחוף, להתפנות או איזה משהו. הוא חוזר, הוא מגלה שהקורא התחיל כבר לקרוא. קח איתו חומש, שיש בו מגילה מודפסת, יקרא מהר, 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 עד שיגיע למקום שהקורא קורא, יצטרף אליו. כל עוד את רוב המגילה הוא שמע מהקורא, הוא יצא ידי חובה. אותו דבר, אם פתאום באמצע מישהו התחיל להפריע, אז הוא פספס איזה משפט, פסוק שניים מהקורא. אין בעיה, תשלים את זה לבד, ותמשיך איתו. אי אפשר להגיד, טוב, אני הפסדתי את פרק א', אני עכשיו אשמע מהקורא, ואחרי זה אני אשלים את פרק א'. זה לא, זה שלא כסדרה. אלא, אתה חייב לקרוא עכשיו את פרק א', איי הוא כבר יגיע להמשיך, בסדר, תקרא יותר מהר ממנו, כשהוא מסיים את ב', תצמד אליו, ואז תמשיך משם ואילך אל כל המקרא מגילה. כמו שאמרנו, מקרא מגילה גם בלילה וגם ביום, צריך לשמוע אותו פעמיים. לגבי שחרות משתה, כמו שהזכרנו, רוב ככל השיטות, שבלילה אין שום מצווה לשתות יין. בטח לא להשתכר.
המצווה היא ביום, ואנחנו פוסקים על החג כמו שולחן ערוך, שמה המצווה? אדם, כמה הוא רגיל לשתות, שישתה קצת יותר, ואז ילך לישון, מחמת השכרות הוא ירדם יותר מהר, ואז הוא לא ידע להבדיל בין ארור המן לברור מרדכי. מרדכי אליהו תמיד היה נזהר בזה. כי בפורים מאוד שאלות הלכתיות. כל הרבנים שתו יין, לא יכולים לענות מי יפסוק. אז הוא היה מטפל בנץ, כדרכו כל יום. מיד אחרי הנץ עושה סעודה, שותה, שותה יותר מלימודו והולך לישון. קם, עכשיו הוא מתחיל את כל הסדר היום, הוא כבר נהיה 8 בבוקר, הוא כבר שתה ואכל, הוא יכול עכשיו, אם יש שאלות הלכתיות, אפשר לפנות אליו, הכל בסדר. הוא היה ממנה את עצמו כרב תורן, במקרה שיהיו שאלות. אז לפעמים, גם כן, אולי צריך לחשוב על כל מיני פתרונות, אדם תוך כדי משלוחים וסעודה, והולכים לפה, הולכים לשם, הוא לא מוצא את הזמן הנכון לעשות כל דבר ודבר. צריך לתכנן את פורים מראש בצורה טובה, על מנת שנוכל להספיק הכל. טוב, שנזכה שיהיו לנו תמיד ימי משתה ושמחה, והתהפך הכל לטובה. עכשיו תהיה היום כמה זמן, ניסיתי לראות קורונה, הופכים את זה, מה יוצא? לא יצא שום דבר מעניין.